היום הודיעו נציגי צה"ל ומשרד החוץ למשפחותיהם של החטופים אזרחי תאילנד, סונטאיה אוקקרסי Juru bicara militer Israel Daniel Hagari mengatakan dalam sebuah pernyataan bahwa dua sandera asal Thailand yang sebelumnya diyakini masih hidup di Gaza tewas dalam serangan 7 Oktober dan jenazah mereka ditahan di wilayah Palestina. היום הודיעו נציגי צה"ל ומשרד החוץ למשפחותיהם של החטופים אזרחי תאילנד, סונטאיה אוקקרסי וסונטיסק רינטלק, שעבדו בחקלאות במטעים הסמוכים לקיבוץ בארי כי הם נרצחו במהלך מתקפת הטרור ב-7 באוקטובר וגופותיהם נחטפו ומוחזקות כעת על ידי חמאס בעזה. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.